נראה לי שאני מוכן. חבר'ה, בואו ננסה לנצח הפעם. אל תדאגו, קראתי בלילה 3 ספרים על כדוראש ועשיתי חישובים מדויקים של כל סוגי הנגיחות. אז אני משוכנע שהשתפרתי. מוכנים לאכול חול, יא לוזרים! היי! מה קרה? סני, תמשיך ככה, כל הכבוד! גדול! מזל של מתחילים! היי! לכל המקמוקים, איך החנון הזה עושה את זה? היי! פנטסטי! גדול, סני! סני, אתה גאון! כל הכבוד! פספוס. יש! מה זה היה? כמו שאתה אמרת, מזל של מתחילים. אני מכיר אותך, אתה עם ההמצאות החנניות שלך, בטוח רימית, אתה נוכל. בניגוד אליך, בולי, סני אף פעם לא מרמה. נכון, סני? בדיוק. ואגב, אם אני לא טועה, זה שייך לנו. כן, ניצחנו. מיקמק הסדרה, העונה השנייה, במיקסינמה VIP וב-yes VOD.